השרה, שלום. בוקר טוב לכם. הנה, תמר נושתה, מה שלומך? בוקר טוב, ברוך השם. מוכנה לבחירות? אני חושבת שתמיד צריך להיות מוכנים לבחירות. לא, אבל אומר לי בבקה, זה הזמן לפרק עכשיו, יאללה, חבל על הזמן. ראשית, לא נאחזים בקרנות המזבח. הסיבה העיקרית שבגינה נכנסנו לממשלה הזאת, זה כדי להטיב עם האזרחים במדינת ישראל. וברגע שהממשלה לא מתפקדת כראוי, וראש הממשלה לא חפץ בעיקרה, נגיד במילים עדינות של הממשלה הזאת, אז אני חושבת שלא תהיה ברירה, אלא לחלוט את זמנה של הממשלה הזאת, ולומר תודה, להתראות, לשים את המפתחות, אלא אם כן ראש הממשלה יחזור בו. גבי אשכנזי ישב כאן בכיסא הזה שאת יושבת, ואמר לכל המאוחר עד סוף נובמבר, אנחנו כבר עד סוף אוקטובר. עזבו רגע תאריכים. בסוף אנחנו נמצאים במצב שאנחנו מ-2018 בלי תקציב מדינה. אנחנו נמצאים בתוך ממשלה שבאנו לאחדות עם ניקיון כפיים וניקיון לב. זה כולם מבינים. ואין לה סדרי עבודה. לא, אבל אף אחד לא מבין. אני כשרה בממשלה, אני רוצה לומר לך, הסדרי העבודה הם לא תקינים. אנחנו יודעים את זה, אבל מה אתם עושים כדי לשנות את זה? המינויים תקועים ואין תקציב. אני חושבת שהדברים שלנו מאוד ברורים. אז אני חושב שאת הולכת להצביע עם יאיר לפיד שבוע הבא על פיזור הכנסת? תשמע, בסופו של דבר אני לא רוקדת, לא לחליל של לפיד. אז תציעו הצעת חוק שלכם. אם אנחנו נרצה לפרק את הממשלה ככחול לבן, אנחנו נעשה את זה בצעדים שלנו. כל נקודת זמן אנחנו יודעים שיש לנו מגוון כלים כדי לעשות את זה. אם נרצה לצאת מהממשלה, אנחנו נצא. הדברים שלנו מאוד ברורים, ועדיין אפשר למנוע בחירות, רבותיי. השרה פנינה תמנו שטה, יש פה איזה פער בין הדברים שאת אומרת. את אומרת, יש פה שיתוק בלתי נסבל, המשרדים לא מתפקדים. מצד שני, את לא אומרת, צריך לפרק את זה עכשיו ולגאול את אזרחי ישראל מהאיסורים האלה. אז אני אבהיר את הדברים שלי. אני מאמינה שעדיין ניתן למנוע בחירות, זה תלוי בבן אדם אחד, קוראים לו בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל. שמה, הוא אומר, רוצים אותי, הקמתם ועדת חקירה, ועדת בדיקה, איך אני אשב איתכם? אתם נגדי. לא הכל אישי, יש גם לאומי. ובתוך הלאומי, אם ראש הממשלה רוצה שהממשלה הזאת תמשיך לתפקד, הוא צריך לשחרר את המינויים, צריך לאשר את התקציב, צריך לדאוג שיהיה תקנון לממשלה, כדי שבאמת הממשלה הזאת תתחיל לתפקד. יש חצי, חצי מהממשלה הזאת היא גוש של כחול לבן. בואי רגע נתכנס לכותרת. זה הדבר שהכי קשה להם. ראש הממשלה לא יאפשר לכם רוטציה. איך מתקדמים מפה? הוא הסתכל, בסוף הוא הסתכל ישיר מבט לכל אזרחי מדינת ישראל ואמר להם בלי שטיקים ובלי טריקים, אני מתכוון למלא אחר ההבטחה שלו. אבל זה לא יקרה. הוא יצטרך להשאיר מבט שוב פעם ולומר לאזרחי מדינת ישראל, רימיתי אתכם. זה לא האינטרס של עכשיו שבני גנץ צריך לשבת על כיסא ראש הממשלה. בסוף יש פה הסכם, אנחנו מאמינים שצריך לכבד אותו. רגע, אבל הרמייה הזאת לא בטוח של מדינת ישראל. לקבל את המושכות לידיים בנובמבר הבא. אתם בכמה מנדטים עכשיו בסקרים? מתחת לעשרה מנדטים, נכון? ברוב הסקרים. לא מתרגשת ממנדטים. לא, את לא מתרגשת, זה יפה, אבל כשאת אומרת שהוא צריך להסתכל לציבור בעיניים, הציבור קצת נטש אתכם. כי הוא מאוכזב חלקו שזה הלכתם, וחלקו מזה, כל מיני דברים. בסדר, יש עליות, יש עליות, יש ירידות במנדטים. לא, יש עליות, יש ירידות במנדטים. זה שנחתם הסכם מלכתחילה, צריך לכבד אותו. זה לא משנה אם המנדטים או הסקרים משתנים לכאן ולכאן. זה טיעון שבעיניי הוא טיעון לא נכון, טיעון אפילו שקצת לרמות את הציבור לבוא ולומר, הנה, ירדתם במנדטים, אז אין לכם את המנדט לשבת על כיסא ראש הממשלה. אני לא מסכימה עם הגישה הזו. אבל זה ברור לכם כבר שההסכם הזה לא יכובד, או שאתם עדיין יש לכם תקווה שזה כן יקרה? זה לא עניין של תקווה, זה עניין של דברים שצריך לקרות. אם יהיה פה תקציב מדינה, הממשלה תישאר על קינה. אם אנחנו נראה שיש פה שחרור של המינויים שצריך כדי שהמדינה תתפקד, אז אנחנו נישאר בממשלה. אם הדברים האלה לא יקרו, המנהיגות שלנו והאחרים שלנו, אתם, שלנו לא נישאר אין זמן לדברים האלה. בסוף זה הכל אמור להתכנס לתוך כמה שבועות, מורה? אנחנו בתקופת הכרעה. חודש. אנחנו בתקופת הכרעה, ויש רק בן אדם אחד שיכריע אם הולכים לבחירות או לא, וזה נתניהו, ועליו תחול האחריות שהוא מסחרר את המדינה הזאת שוב פעם לבחירות. זה מצער, זה פשוט לא הגיוני שבשנתיים, שלוש שנים האחרונות אנחנו נהיה במערכת בחירות רביעית. זה מטורלל. זה מטורף, בטח שאנחנו נמצאים בתקופת משבר. אז אני לא חושבת שכחול לבן חפצים בבחירות, אבל אם נצטרך לצאת לבחירות, כי אנחנו רואים שהליכוד איבד את הדרך לחלוטין ולא מסוגלים להתנהל ולהבין שזה לא עסק פרטי, ויש פה חורבן על המדינה. אני חושבת שזה פשוט לחרב את המדינה אם אנחנו הולכים לבחירות. אבל אם צריך, אנחנו נלך. אז אני רוצה לשאול אותך עוד לפני ההכרעה הזו ופיזור הכנסת, יש גם כל מיני חוקים שלכם בקנה, נשם בפלילים לא יוכל להרכיב ממשלה, או להתמודד בכלל בבחירות, או כל מיני דברים מהסוג הזה. אנחנו יודעים שבני גנץ גם נתן איזושהי הוראה, כבר התחיל להכין חקיקה. האם הדבר הזה יכול לעלות על סדר היום? למשל, שבוע הבא.
כל האופציות על השולחן. כל האופציות חקיקה, אנחנו מדברים עם כל סיעות הבית בתוך הכנסת, יש לנו את המהלכים שם, גם עם לפיד? לכאן אנחנו שוקלים הכל. גם עם לפיד? אנחנו מדברים עם כולם. לא, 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 שנייה רגע. אתמול זה היה, מתישהו ישב פה אלעזר שטרן, יום ראשון. אמר חד משמעית, אני קורא מכאן לכל החברים שלנו בכחול לבן, בואו הביתה. נגמר הריב, הברוגז... תחת לפיד כמובן. בואו, לפיד יוביל, בואו הביתה, נרוץ ביחד כגוש. זאת אופציה שאתם לוקחים אותה בחשבון? אתה יודע, ביש עתיד כבר לדעתי 8 שנים מאוד משתדלים למצב את לפיד בפרונט וכמועמד לראשות הממשלה. אני, בוודאי, אני גם עזבתי. השאלה האם יכול להיות שתחזרי לשם, זאת השאלה. יש לנו מועמד אחד לראשות ממשלה, וזה בני גנץ, ואנחנו מדברים עם כולם. וכשאני אומרת שאנחנו מדברים עם כולם, זה כדי להטיב. רגע, שנייה, רגע. גם אם יתברר לכם שרק הייחוד יכול לעבוד, אתם לא תחזרו לשיתוף פעולה עם יש עתיד? אני שואל עכשיו, זה עניין של אגו? בני גנץ, אז הולכים עם בני גנץ, גם אם הוא יביא 6 מנדטים? זה לא שאלה של אגו, שוב. כרגע לפיד נמצא באופוזיציה, אנחנו בתוך הקואליציה בממשלה הזאת, אנחנו בחרנו להיכנס, הוא בחר להיות ביציע. אבל אומר לכם, בואו הביתה. שבפוליטיקה, מהניסיון שלך, אתה יודע, כל הקלפים פתוחים ברגע שיוצאים לבחירות. לכן, אני לא חוזה את העתיד, ואני גם לא... יאיר לפיד, לא מתאים להיות, לא ראוי להיות ראש ממשלה בעינייך? יאיר לפיד לא יכול להיות ראש ממשלה בעינייך. לא יכול להיות? לא יכול להיות. למה? צדק שלך שאמר שכבר יש לו תקרת הזכוכית. למה? תסבירי למה, כי את מכירה אותו טוב. למה הוא לא יכול להיות ראש ממשלה? ראשית, אנחנו רואים את הסקרים ומה הציבור חושב עליו, שזה מבחינה אובייקטיבית. זה גם מה שראית כשאת תפקדת תחתיו? תראי, אני חייבת לומר בכנות, את לפיד אני מעריכה, היה לנו יחסי ידידות וחברות מאוד מאוד קרובים. אבל כשאנחנו מדברים ברמה הלאומית, האם הוא יכול להנהיג את המדינה? בעיניי לא. עד כדי כך. כן, בשל ההתנהגות שלו וההתנהלות שלו. אפרופו שיתוף הפעולה ובוא הביתה. בשל ההתנהלות שלו וההתנהגות שלו, כי בסופו של דבר כשיש משבר, אנשים נמדדים בשעת משבר. אבל איזה התנהלות? בשעת המשבר היא לא לבוא ולהטיח רק האשמות ולצעוק מן היציע. אני חושבת שהיה ראוי שגם הוא ייכנס מתחת לאלונקה, ואם היינו נכנסים, כל גוש כחול לבן... זה מים תחת הגשר, התקדמנו משם. עכשיו את אומרת, לא ראוי להיות ראש ממשלה. אבל בסוף אתה נוקט. זאת אמירה מדהימה. אתה לא יכול להגיד, התקדמנו משם, כי בסוף, בראייה היסטורית ולראייה בדיעבד, אנשים נמדדים על נקודות המשבר העיקריות של אומה. ובמשבר הזה הוא נכשל. אבל אולי הוא צדק. הוא אמר, אל תלכו לשם, הוא ירמה אתכם. עובדתית, הוא מרמה אתכם. אני לא חושבת שנכנסנו לממשלה בגלל רמת האמינות של ראש הממשלה. כי זה ברור לכולם, גם בראייה היסטורית. אנחנו נכנסנו כי אנחנו חשבנו שזה הדבר הנכון ביותר לעשות לטובת מדינת ישראל. אני חושבת שחשוב וחיוני שאנחנו שם. אנחנו רואים גם בזה שאנחנו בולמים הרבה מאוד הצעות חוק, הזויות ומטורללות. אם אני שומע נכון, הרגע אמרת לנו שאתם לא מסוגלים להשפיע על שום תהליך. טוב שאתם שם, אבל... זה לא מה שאמרתי. נתניהו לא נותן תקציב, לא נותן מינויים, לא נותן זה, לא מנהל את הממשלה. הפריטטיות לא עובדת. עטילה, זה לא מה שאמרתי. יש במובן מסוים שיתוק בתוך הממשלה, זה לא מה שאנחנו לא מובילים מהלכים נהדרים בתוך הממשלה, בין אם זה הקמת מפקדת אלון, ובין אם זה בתחום העלייה והקליטה, ובין אם זה בתחום התרבות. אנחנו רואים שיש הרבה מאוד דברים שכחול לבן הובילה, ולא רק הובילה. אני רוצה להזכיר לך, כשעלו הצעות חוק שתוקפניות ביותר כלפי מערכת המשפט, ואם זה ועדות חקירה הזויות כנגד שופטים שכביכול פוליטיקאים יבואו ויחקרו אותם בתוך הכנסת, מי שמנע את זה, זה כחול לבן. יש שורה של דברים שכחול לבן לא רק בלמה, ממש הובילה בתוך הממשלה הזאת. אבל זה לא אומר שאנחנו נחיה עם העובדה שאין פה תקציב מדינה. זה דבר שמבחינתנו הוא קו אדום. אנחנו לא נמשיך להתנהל בתוך ממשלה שממשיכה לתקוע את המינויים. אני חושבת שכרגע ראש הממשלה צריך להחליט האם הוא רוצה בחירות או שהוא רוצה שהמדינה הזאת תתפקד. הוא כל הזמן צעק עד כמה המשבר הזה נורא ושכולם צריכים להתעלות. הוא זה שצריך להתעלות מעל השיקולים הפוליטיים והמשחקים המאוד מאוד ילדותיים בעיניי. ויתרה מכך, הקושי האמיתי של הליכוד זה שהם לא מבינים שיש להם שותפים שמנהלים את העסק ואת המדינה. הם התרגלו במשך למעלה מעשור שהם בעלי הבית, אבל הם לא בעלי הבית, כי זה משאב ציבורי. כשאנחנו מדברים בממשלה, זה משאב ציבורי. כן, אבל הנה, למשל אפילו נושא שהוא קרוב לליבך, הנושא של הפלשמורה ועלייה של יהודי אתיופיה, ורק בשבוע שעבר הבאנו פה סיפור קורע לב על ילדה, על תינוקת שתקועה שם, בזמן שחצי מהמשפחה פה, חצי מהמשפחה שם, והיא נפטרה והלכה לעולמה. את יודעת. זה נורא.
זה נורא, ואני חייבת לומר שיש לי ימים שאני לא ישנה בלילה, וכן, גם מסתובבת עם דמעות בתוך הכנסת, ואתמול כשהלכתי לפגוש אימא שמפגינה מול משרד ראש הממשלה, והיא מחכה כ-20 שנה לילדים שלה, והיא כבר התעברה והיא בת 90, זה כואב מאוד, כי מדינת ישראל ידעה לעשות מבצעי חילוץ ברגעים של משבר, וקרב גם המצב באתיופיה, הוא קשה מאוד. אני חושבת שכדאי שהם ישמעו אותם, גם אם הם לא יודעים עברית. אז אני בחרתי להיות הקול שלהם, ואני אלחם עבור העלייה הזאת, אבל העובדה שבסוף נתנו לי תקציב זעום, שמביא רק 2,000, כאילו היה מדובר באיזה... ההקצבה הזאת של אנשים היא נוראה, ואני מתכוונת לפעול, ולא להפסיק לפעול בעניין הזה, ואני קוראת לראש הממשלה, וגם לשר הפנים, ולעוד באמת שרים שהם נוגעים בעניין הזה, להרים את הכפפה. למה, בני גנץ לא יכול להרים את הכפפה ולעזור לך לפתור את הסיפור הזה? אז ראשית, שר החוץ בתמונה. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים פה הוראה של ראש ממשלה שבא ובוחן את המצב הביטחוני כרגע באתיופיה. למה הוא לא עושה את זה? ונותן אור ירוק למהלכים כאלה ואחרים. למה הוא לא עושה את זה, אבל? שיפה להם השתיקה. צריך לשאול אותו. צריך לשאול אותו. ומדובר בדיני חיים, בדיני נפשות. מפקיר אותם? כרגע התחושה היא שזה לא מעניין אותו, וזה לא מעניין רבים בתוך הממשלה. ואני מצרה על כך. זה שאני בת הקהילה, זה לא אומר שרק אני צריכה להתעניין בנושא הזה. אני מקבלת גיבוי מבני גנץ. אתמול הייתה לנו שיחה ארוכה בעניין, בתוך ישיבת עשייה, גם עם שר החוץ וגם עם שר הביטחון, ואני חושבת שמדינת ישראל מביישת את ההיסטוריה שלה, בזה שהיא מתעלמת מהורים שיושבים פה, מודאגים ולא יודעים מה יעלה בגורל הילדים שלהם, במצב הביטחוני המאוד רעוע שנמצא באתיופיה, ובמקום להכין תוכנית חילוץ מיידית עם כל גורמי הביטחון הבכירים ביותר, אני חייבת לומר שאני נאלצת להגיע לכנסת, ושם לקיים את הדיונים, במקום שראש הממשלה יעשה. אוקיי, הזכרת את גנץ ואת אשכנזי באותו משפט, רציתי לשאול אם הם מדברים גם. בוודאי, אני לא יודעת. הם בוגז? אני רוצה לומר לכם, אני אישית קוראת לעתים את הכתבות, והמרחק בין המציאות למה שכתוב הוא מאוד מאוד גדול. אצלנו במפלגה, גם אתמול בישיבת עשייה, היה שיח מאוד פתוח, גם נפגשים, מדברים, יש חילוקי דעות, זה לגיטימי. השרה פנינה תמנו שטה, שלום ותודה. תודה. תודה ושלום, אם תרצי.